יוני בן מנחם, שלום לך וערב טוב. ערב טוב לכם. למה במערכת הביטחון יש אופטימיות זהירה בנוגע למבצע, לזה שמבצע עשוי לסייע בהשבת השבויים ונעדרים שלנו שנמצאים בעזה? זאת אופטימיות זהירה שהתחילה עוד לפני המבצע. היה בעקבות הסרטונים שהארגון החמאס הפיט של, אם אתה זוכר, הסרטון של אישה מסייד, שהוא שוכב מחובר לבלון חמצן, ודיבורים בתקשורת החמאסית על נכונות להתקדם. אז החלו מגעים בין ישראל לחמאס עוד לפני המבצע, התחילו מגעים עקיפים דרך מצרים לעשות איזושהי עסקה חלקית שבמסגרתה שוחררו כמה מחבלים מהכלא הישראלי תמורת מידע על הגורל של ארבעת השבויים והנדרים, אבל המבצע שיבש את זה, והיום אני חושב שהאופטימיות הזאת היא מוגזמת, כי אף ממשלת מעבר בישראל שנמצאת 90 יום לפני הבחירות לא יכולה לקבל החלטה על עסקה כזאת ולבצע אותה. הצד השני, לממשלת המעבר אין הצבעות אמון, אין חברי כנסת כאלה ואחרים שלא מוכנים לתמוך, אז ידיהם משוחררות במידה מסוימת. תראה, אף ראש ממשלה בממשלת מעבר לא ייכנס לתסבוכת כזאת לשחרר מחבלים עם דם על הידיים, והרי ברור שיש שחרור של מחבלים עם דם על הידיים, אחרת לא תהיה עסקה מבחינת החמאס. אף ראש ממשלה לא ייכנס לעסקה כזאת לפני הבחירות, כי הוא עלול להפסיד את הבחירות בגלל זה. הציבור הישראלי מאוד כועס על הוויתורים שישראל עשתה בעסקת שליט ב-2011, ולכן כל ראש ממשלה נזהר מעסקה כזאת, מלחזור על העסקה, על עסקה במתכונת הזאת, ולכן גם העסקה הזאת תקועה הרבה זמן מ-2011. אם אנחנו מדברים על מבצע עצמו, מה חמאס הרוויח או הפסידו להם מהמבצע? עד כמה האשמות בזה שארגון לא תמך במאבק מזוין בישראל, עד כמה האשמות האלה הן כבדות וחזקות? לא, זה עניין זמני שיחלוף. אנחנו ראינו גם ב-2019 היה לאחר החיסול של אבו המחבל בהא אבו לעטה, אז החמאס לא השתתף, מבצע חגורה שחורה, והיה כעס גם אז של תושבי הרצועה על זה, ואחר כך זה עבר וחלף. חמאס הוא חזק מאוד בשטח, הוא הריבון ברצועת עזה, והזיכרון הפלסטיני הוא קצר. מחר חמאס יעשה איזה פעולה צבאית נגד ישראל, וכולם ישכחו את מה שהיה. אני לא חושב שהכעס הזה יחזיק הרבה זמן. יוני בן מנחם, אנחנו נסתפק בדברים האלה. חוקר במרכז ירושלמי, ציבור ומדינה, מזרחן, תודה רבה שדיברת איתנו. תודה לכם.